לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים אתכם, שוב יגאל, יגאל סמטויז איתה המלך סטנגה, נכון? משחק מאוד מפורסם שמשחקים, אבל זה ממש סט מוכן לסטנגה, לא צריכים לשחק עם עם השחמט ההפוך, אלא ממש משחק סטנגה. המון תודה לחברת פוקסמיינד על כך ששלחו לנו את המשחק הזה כדי שנוכל לזכור אותו עבורכם. הסטנגה זה כמו סוג של כדורגל, כשנמאס לכם לשחק שחמט או דמקה, אז אתם יכולים ללכת למשחק שהוא סקיל לחלוטין, וזה הסטנגה חברים. המשחק הזה הוא לגיל 6 פלוס, אפשר גם פחות לדעתי, וזה לשני שחקנים. וסך הכל הקונספט מאוד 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 פשוט, יש לכם מגרש, יש לכם דיסקיות, תעשו גולים. קודם כל, אני חייב לציין עד כמה שזה איכותי וכבד, תגיש. וואו, זה עשוי מעץ. זה עץ, כאילו. יפה, וזה צבוע בצורה מאוד מאוד יפה בפנים, ויש פה את הגומיות האלה, ויש את השאר באמצע, חברים. ויש לנו פה את הדיסקיות שלנו שמגיעות עם שקית כזאת, מגניבה. הכל כזה מרגיש יפה. והן כבדות. כן, כן, זה נראה טוב. זה באמת עשוי היטב. אוקיי, גם העץ, גם האלה. תגיש שזה כבדים הם. תגיש. כל אחד מהם עם משקל. וואו. בדיוק. עכשיו, התכוננו להפגיז עם דיסקיות, אקשן, כיף ללא הפסקה. תעזרו ברצועה אלסטית, יהיו מהירים ודייקים, והטיסו את כל הדיסקיות לאורך המגרש עד הצד של היריב. המטרה, להיות השחקן הראשון שמשגר את כל הדיסקיות לצד השני של המגרש לזירת היריב. זה הכל. יש שלוש מערכות, בתחילת כל מערכה ממקמים חמש דיסקיות בכל אחד משני צדי המגרש. אוקיי? עליכם להעביר את הדיסקיות דרך הפתח באמצע המקיצה שבמגרש המגרש, עשו זאת באמצעות הרצועה האלסטית, אוקיי, שבקצה. סיום המשחק, לאחר שלוש מערכות, המנצח הוא שחקן שנצח ברוב המערכות 2-1, או 3-0. זה כל הסיפור, חבר'ה, בואו נדליק מצלמה נוספת, אין מגבלה. אז עד שלמי שיגמר ולשני הכל. בדיוק, אז צריך לעבוד מהר. איתי, שים יד אחת פה, שזה לא יזוז לנו מגרש. אנחנו מתחילים בעוד 3, 2, 1, גו! וואה. ה. היי. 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 מה יש לי? גם לי. מה זה? מאיה. מה יש לי? כי אנחנו מסכים מזווית קצת. לא באנו משני הצדדים. היי! אך, כמעט, שיט, איי, לא, תפסיק עם זה, שיט, תפסיק, חכה, זה היה בצד שלך, נו מה יהיה, איי, טוב מאוד, תשאר שם. אין שלי. אוי, אחרון. לחסום. יאהה! עד אפס. יאללה, זה טוב. זה היה טוב איתי. איזה קאמבק. מערכה ראשונה שלך, כן? ועוד אני הובלתי. שלוש? מוכן? שלוש, שתיים, אחד, גו. תפסיק! או, תודה. איי! או, טוב. איי. מה זהו? לא יכול להיות. לא ראיתי. טוב. לא, בלי שטויות כאלה. זהו, אתה כבר ניצחת ואנחנו נעשה עוד מערכה אחת בשביל הכיף. כן, כן, אני טוב מדי. שלוש, ארבע, בוא נעשה כאילו זה טקו, אה? It's a draw. יאללה, טקו. נו, טקו. לא. ילד. אתה גם ככה ניצחת את המערכה. תן לי אבא קצת כבוד, נו. אם אתה רוצה תפרוש. Never! Just resign. מה קרה? לא, זה חזר אליך. טו-טו-טו-טו. איי, איי, איי. דרו, פליז, דרו. אני רוצה שלוש ניצחונות. שלושה. ניצחתי. עוד לא ניצחת. זוז! זוז!
אמרתי זוז! יש! לא, זה אותו מצב כמו שהיה לי. חכה. יש! חבר'ה, סטנק, המשחק שלא דורש הרבה שכל, אבל הרבה סקיל, ונורא נורא כיפי, וראיתם כרגע את ההשפלה הזויה שאני עברתי מהבן שלי, חברים, כן. לא. אז... חברים, תספרו בתגובות למטה, אם אתם חושבים שאני הייתי אמור לנצח את המשחק הזה ואיתה הרימה, תספרו את הכל בתגובות למטה, אם אהבתם את הסקירה שלנו, שימו לייק, תרשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, את המשחק מגניב הזה אפשר לקלוט כבר היום בחנויות הצעצועים ברחבי הארץ, כאן אתכם ביגל סמטויז ו... איתמר! תודה שאיתנו וניפגש בסיקור הבא. ביי!